חבורת עכברים פאקרים יוצאים מהמחילה, עושים אבו עלי הטמבלים, וואלה מילה לא תהיה מחילה. על מי אתה חושב שאתה בעל פה צועק פלסטין בחינה? כפי, יא בני עמלק, חבלה. שמאל ימין שמאל איך כל המדינה במודים מגליל עד אילת. לוחמים לוחמות תופלפן ומג"ב קרקל ברדלס. הבאנו את כל הצבא עליכם ונשבע לא תהיה מחילה. כפי, יא בני עמלק, כל היחידות מוכנות. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? חיל הים, חיל האוויר, תותחנים, צנחנים. כל היחידות בצה"ל במוד לחרבו דרבו על הראש חפ. גולני, נחלאווי, שריון, איפה גבעתי? כל הלוחמות באוויר, על עזה איסוף וכפיר. כל היחידות בצה"ל באים לחרבו דרבו על הראש להם. אתה תחת כי זה חיל האוויר, מרגישים תחת את התל אביב. כל הבנות דופקות לחיילים בבתים וגם